אחד לא יודע שיש לי אח עם תסמונת דאון, חוץ מליאור. הוא נושא נורא רגיש בשבילי. גם כשאני ליד אילי, כשהוא מתקשר, שקמה קצת כזה נרתעת וישר הולכת לצד. אבל בסופו של דבר, אני אקרא אותו לאח של אילי גם, והם עובדים ביחד בבורגר. נדיר, מה אתה אומר על זה שתעבוד יחד איתי פה בבורגר? לתקופת ניסיון, עם הבאבא מסכימים. ולי כיף לראות את זה מהצד, כי אני רואה שמתחברים אליו ודואגים לו, ושכיף לו שהוא נחשף באמת לאנשים אחרים ולחברים, ושהוא עובד. אני חושבת שהרגע שיא שלי רב בסדרה זה שנדיר מגיע לעבוד אצלה. אז את בוכה? מה פתאום? חתכתי בצל מקודם, זה הכל. עלק בצל. שהיא רואה מהצד איך פתאום יש מבטים, איך פתאום אנשים מסתכלים, ולא בעין יפה. יש לי כוחה שאומרת, למה אתה בכלל עובד כאן? או שיש נאור, שזה משחק אותו דורון ביטון, שהוא נותן לו כפות מאחורה ובודק את הגבולות שלו וגורם לו לעשות מעשים שהוא לא רוצה לעשות אותם, ממחריח אותו. בעצם אני מגיע לבורגר אפ, ואני בא מהמקום היותר מסתלבט והפחות מכיל. אך, נו מה, מעיין, בחיית, לא מתאים. עזוב, אני אטפל בו, אנחנו נשב פה, אני אגיד לך מה אנחנו רוצים. את צריכים להזמין שם. קשה לך לקחת הזמן, אה? אתה לא יכול. אני כן יכול. אני רואה מישהו שהוא שונה ממני, נקרא לזה ככה, ואני מתייחס אליו בצורה שכביכול עכשיו לבוא ולצחוק עליו. לא ידעתי בדיוק מי הקאסט, מה הקאסט, ופתאום אתה רואה ילד כזה שכולו דבש, ואתה צריך לעשות כביכול איזושהי פעולה כזאת שהיא מאוד רחוקה ממך. אתה יודע גם מה זה מותר? לא! קוראים לו שקי. הוא ילד מדהים, ונפגשנו פעם ראשונה בחזרות, וישר התחברתי אליו, ראיתי שהוא בן אדם מדהים, ושהוא קצת מתרגש, ואני מבינה את זה. אני כאילו הייתי בלחץ סי בתפקיד הראשון שלי, וזה משהו שהוא מלחיץ, להיכנס למשהו חדש, טקסטים, כאילו, מלא מצלמות, מלא אנשים, זה משהו שהוא מלחיץ, בטח בשבילו. אנחנו לא צריכים ללכת נגד החלשים, להפך, אנחנו צריכים לחזק אותם, להראות להם שאפשר, לתת להם כוח. וזה מה שלירז עושה עם נדיר, וזה מדהים בעיניי. קודם כל, הלימוד זה לא פתרון לשום דבר. אני חושב שכל דבר בחיים האלה יכול להיפטר על ידי תקשורת טובה. כשיש לי תסמונת דאון, זה לא מדבק. לבוא ולהבין קודם כל את האחר, שנאמר, ואהבת לרעך כמוך. זו זכות בשבילי לשחק איתו, והוא מהמם, וכיף לי, אני גאה בו. I'd your face, I'd my face, make another man picking.